פרק ג'. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה האגגי, וינשאהו, וישם את כסאו מעל כל השרים אשר איתו. וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קורעים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם. ויגידו להמן, לראות, היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי? וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, וימלא המן חמה. וייבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. בחודש הראשון, הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור, הוא הגורל, לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש, 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכל עם, ואת דתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב, ייכתב לאבדם, ו10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה, להביא אל גנזי המלך. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה להמן בן המדתה האגגי צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן אל אחשדר פני המלך, ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם. מדינה ומדינה תכתבה, ועם ועם כלשונו. בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך. ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר, ושללם לבוז. תשגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, להיות עתידים ליום הזה. הרצים יעשו דחוקים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה.